אוקיי, לינוקס סקריפטים, וואן ליינר, פארט 5, חלק 5 אם אני לא טועה. אז היום אנחנו נסיים לפחות את הנושא הזה של האוק, ונתחיל סרטונים הבאים, את הסד. אז בואו ניגש אפשר לעבודה. אז בסרטון הקודם הצגתי כמה וכמה דוגמאות על נושא של רגקס. והיום אנחנו נעשה עוד איזה דוגמאות, נמשיך עם הדוגמאות. אוקיי, אז בוא נגיד, נסתכל על הטסט דאט שלנו. עכשיו בוא נגיד, צורך מסוים לפעמים הוא שנניח שבן אדם יש קובץ גדול, נגיד קיבלנו קובץ ענק, ואנחנו רוצים לשלוח אותו באימייל. הרבה פעמים הקובץ הוא גדול מדי, יש מגבלה, שרתי דואר חוסמים, תעבורה של קבצים גדולים מדי, מגבילים את הגודל המשלוח לאימייל בודד. אז בואו נניח שאנחנו רוצים לקצץ את הקובץ, נניח שיש לנו קובץ גדול, רוצים לחלק אותו לחלקים. אז בואו נניח שאת הקובץ טסט נקודת דאט שלה אנחנו רוצים לחלק לשלושה חלקים, אוקיי? ובוא נגיד שאנחנו רוצים רק את הדאטה, לא רוצים גם את הנאם והסלר, רוצים רק את הנתונים עצמם. לחלק לשלושה קבצים שונים. אוקיי, אז בואו נתחיל. את הקאט הרגיל שלנו. אוקיי, אנחנו נעשה אוק. נפתח סוגריים סולסלים, if. עכשיו יש מה שנקרא מודולו. מודולו זה מצוין באחוז, וזה למעשה אומר, צריך להשלים את המסגר, בוא נניח התבנית שרשמתי עכשיו, NR זה אומר number of records, מספר השורות, וכל שורה שזה עובר זה מתעדכן, בשורה הראשונה זה 1. אז עושים 1 חלקי 3, אוקיי? ואם זה שווה 0, השארית, אם השארית, מודולו זה אומר השארית, היא שווה 0, אז נמשיך. אז בואו נניח ששורה הראשונה, מודולו 3, 1 חלקי 3, זה כמובן שארית 1, 2, שורה שנייה 2, מודולו 3, שארית 2, בשורה השלישית, שורה השלישית מודולו 3, 3 חלקי 3 זה 1, כמה נשאר שארית? 0, וזה תופס לנו את התנאי הזה. סתם רציתי להגיד, ובוא נגיד שאני רוצה להימנע end, אני עושה פה סימן end, end למעשה זה אומר וגם שאמרנו אני לא רוצה שהנאם והסלר ייכלל בשום קובץ. זאת אומרת nr שונה משורה אחת. אם כן, print. אוקיי, פרינט, בואו נגיד שנייה נעשה לדולר, בואו נעשה שידפיס למסך. יש פה איזה שגיאה. שכחתי פה את הסוגריים האלה. ועוד אחד כזה. אוקיי, אז מה שעשינו פה, בואו נעקוב, אמרנו אנחנו לא רוצים את השורה הראשונה ואנחנו רוצים מהשורה השלישית זה נתפס, אז הנה ניר הוא תפס אותו כי אמרנו 3 חלקי 3, זה 1 ושארית 0, אז זה תופס וגם השורה השלישית, אוקיי? עכשיו בואו נמשיך בדוגמה. עכשיו אני אומר, מבטל את הסוגר הזה, ואז אני אומר else if, אוקיי, תנאי, אם זה לא זה, פותח תנאי חדש, nr, מודולו, 3 שווה 1. ועוד פעם התנאי של nr, שונה מהשורה, מהכותרת, name salary. מה לעשות עם זה? print. בוא נגיד דולר אפס.
אז כמובן שאנחנו, בוא נראה, נעשה את print dollar 0, נסגור, ואנחנו רואים פה שבנוסף, אתם רואים שזה הדפיס לי גם את ה... הדפיס לי את ניר והשלומית, שולמית, כמו מקודם, והוא מדפיס גם את ה... את רונן, אוקיי, כי אמרנו אם אנחנו מדלגים על זה, זה 1, זה 3, וזה עוד פעם מתחיל שורה חדשה, כי הנם לא נתפס, נכון? כי אמרנו, 1 היה עונה לנו, נכון? אם לא הייתי רושם את התנאי הזה, הוא היה נתפס כשורה ראשונה, עונה לנו, נכון? אם אני עושה 3, 1 חלקי 3, זה 1 שארית, אוקיי, זה 0 ושארית 1, אז זה היה נתפס. אוקיי, אם אני עכשיו מבטל את התנאי הזה, אנחנו רואים שנם סלרי יצטרף. בואו נחזיר את זה, ונמשיך. מה נשאר לי עכשיו? נשאר לי else אחרון, if, שזה החלק השלישי, if. ובואו נוסיף פה, אוקיי, בואו נעשה else, בעצם בואו בלי if, else, print, דולר אפס, נקודה פסיק. אוקיי, אז הדפיס לי את כל השדות, את כל הזה, אבל אני רואה פה שהוא הוסיף גם name salary. הייתי צריך להוסיף פה באלס את ה... חסר לי פה התנאי הזה. אוקיי, אז אני יכול להוסיף פה את התנאי הזה, או שאני יכול להוסיף, בואו נוסיף פה regular expression, נוסיף לדוגמה עוד, בואו נגיד if דולר אפס, שזה למעשה כל השורה, נגיד name salary, שונה שונה מפה, אני פותח regular expression, שם name נגיד, זאת אומרת שהוא אומר אם זה לא תופס, במידה וזה לא תופס את הנ... שאין name בשורה, שזה למעשה כל השורות האלה חוץ מזה, תמשיך, סוגר את ה-if, תדפיס, enter, ועד אנחנו רואים שהוא הוריד את ה-name if, את ה-name salary. עכשיו, מה שנשאר לעשות זה רק אמרנו שאנחנו רוצים לחלק את זה לקבצים, אז בואו נגיד שאת החלק הראשון אנחנו רוצים, במקום להדפיס לדולר 0, אני רוצה להדפיס לתוך קובץ, זה על ידי חץ, אני רושם פה 1.txt. בואו נלך נעשה את זה בכולם, רק נשנה בהתאם, 2.txt. ו3.txt, אוקיי, אז פה למעשה בוא נמחוק את כל ה-txt שלי, נריץ לדוגמה שוב, נראה פה שהוא מדפיק, הוא יצא לי רק אוקיי, שכחתי פה להוסיף את הסימן הזה, enter. אוקיי, אז הוסיף, בואו נראה ב-1.txt, הוסיף את שני אלה, ניר ושולמית שראינו בהתחלה, 2.txt הוסיף את שני אלה, ואת השניים האחרונים הוסיף לקובץ השלישי, ואז חילקנו למעשה את המידע לשלושה קבצים. אוקיי, בואו נגמור, נעשה עוד דוגמה אחת. אוק, כמו שאמרנו, אחר כך אנחנו נראה את סד, אבל אוק למעשה אין לו תמיכה של סורט וזה,
אנחנו יכולים להשתמש, כמו אמרנו, משתמשים ב-Awk ו-Sed, הם יודעים לחסות ולעשות הרבה דברים. אנחנו יכולים לכתוב פונקציה שעושה את הסורטינג, אבל אנחנו נעדיף להיעזר לדוגמה ב-Utilities חיצוני, כמו שראינו כמה וכמה Utilities חיצוניים, כמו Head, Tail, Cut, Xargs ועוד ועוד אחרים שראינו. נשתמש בעוד עוד utilities נוספים בדוגמה הזאת. אז בוא נגיד, בוא נסתכל על הקובץ שלנו שוב, cut test dat. בוא נגיד שאני רוצה לסדר את הסלרי שלי, אוקיי? מהגבוה, בוא נגיד מהנמוך לגבוה. אוקיי, בוא נגיד מהגבוה לנמוך, אני רוצה את המשכורת הכי גבוהה למעלה וכן ויורד. רוצה לסדר את הרשימה בצורה הזאת. עכשיו אנחנו נצטרך להשתמש בסורט, אבל בוא נראה, בוא נתחיל. מדוגמה, נעשה cut לטסט, ואנחנו רוצים לעשות awk לפרינט. ופה אנחנו נעשה print דולר 2, enter. אוקיי, ואנחנו רוצים אבל גם תנאי שיוריד לי את הסלרי. אז בואו נעשה פה איזה regular expression. נגיד שאתנם אנחנו רוצים כל מה שלא נם להוריד. מה השגיאה פה? אוקיי, אז אנחנו עושים דולר אפס בצורה הזאת. איפה הטילדה? סימן קריאה, טילדה. אוקיי, ואז למעשה בודדנו את רק את המספרים. וכאן אני יכול להשתמש לעשות פייפ לכל כל האוטפוט הזה לסורט. ותראו מה הוא עשה פה, הוא עשה סורט, אבל עשה סורט לפי, שימו לב, אחד זה ראשון. שימו לב, יש פה 30,000 פה באמצע, 4 מיליון מאחורה, 100,000 מקדימה, זה כאילו עושה רושם שהוא לא עשה סורט שאנחנו מצפים, הוא כאילו לא עשה משהו תקין. למעשה מה שהוא עשה פה, הוא עשה סורט לפי אסקי, לפי קרקטר של אסקי. מה זה אומר? זה אומר שאחד, הוא לא הולך משמאל לימין, ואז הוא אומר, רגע, אחד למעשה זה האסקי שלו הוא יותר נמוך מאסקי של 2. אוקיי, אם אני אציג פה את הטבלת אסקי של 1, אז זה משהו צריך להיות. אם אני אראה, נגיד ניקח, יש פה עוד utility שנקרא OD, בוא נגיד 1, בוא נעשה OD. מינוס טייפ. אפשר פה בעזרת היוטיליטי הזה פשוט לראות טקסט דצימל ולראות כל מיני פורמטים. זה לפי הטייפ. איפה הטייפ אבל פה? הנה אסקי קרקטר או בקסלש אסקייפ, אז בוא ניתן מינוס TC, OD, מינוס T. זה היה שווה. מינוס OD, מינוס פורמט או מינוס T, OD, נעשה מינוס T, C, 1. אוקיי,
אוקיי, בוא נוציא במקום האודי הזה, בוא נלך ונוציא את הטבלת טבלת אסקי. הנה, בוא נפתח את זה. אוקיי. אבל פה נותן איזה בעיה. אז כי טבל נפתח את זה. כל פה מאוד איתי. אבל הנה, אתם רואים פה שהדצימל 1, סליחה, זה לא דצימל, אני מחפש פה את הספרה 1, הנה, מספר 1 קרקטר, ההקסה שלו זה 31, אבל הוא מתחיל בדצימל 49. אבל הוא יותר קטן, אתם רואים, מ-50, 51, הוא מפרש את זה לפי הדצימל. דצימל זה המספר שלפיו הוא עושה את הסורט. אוקיי? אז בואו נחזור לדוגמה. סורט. עכשיו מה שאני רוצה, אני יכול לשנות את הסורט, אני יכול להגיד לו לעשות מינוס n, ואז הוא אומר, לפי נומריק, זאת אומרת שאתה תתייחס למספרים האלה, מה שאני נותן כהשוואה, זאת אומרת מהאלף, אל תפרש לי את הספרות פה לאסקי ותשווה, אלא תתייחס אל המספר הזה, כי אל המספר שאותו צריך להשוות אחד לשני. אתם רואים? ואז פה עשינו 30,000, 30,000 הוא מתחיל לסדר, אבל בוא נגיד שרציתי את המספר הגבוה, ויורד. אז אפשר לעשות רקורסיבי, סורט מינוס R זה מינוס, תעשה סורט לפי המספרים עצמם, ורקורסיבי מלמעלה למטה, ואז קיבלנו את מה שרצינו. עכשיו אם רציתי לדוגמה לספור מופעים, לדוגמה יש לי פה אתם רואים 30,000 פעמיים, נניח שאני רוצה לבודד או להגיד לדוגמה דופליקט, לאחד אותם, שיהיה לי 30,000 רק פעם אחת, ולא פעמיים. ואולי, אז אני יכול להשתמש במה שנקרא יוניק. אתם רואים, ואז זה למעשה איחד לי את זה. אם אני רוצה לספור את המופעים, אז יש פה יוניק מינוס C שזה קאונט. אני לא טועה, ואז אתם רואים שהוא מציג את זה בצורה הזאת. אוקיי, אז זה מה שרציתי להראות. בשלב הזה ראיתם שהאוקיי, הדוגמה, הוואן ליינר היא כבר הפכה להיות כבר לא ממש one line, זה כבר התפרס על שורה וחצי. ויותר מזה זה כבר לכתוב סקריפט. אוקיי, אז מהסרטונים הבאים אנחנו נעבור לראות את האח התאום שלו, כשזה סד.